בעקבות המאורעות הקשים שקרו בתקופה האחרונה, בפרט הדברים הנוראים, הפרעות הנוראיות שהיו בשבת שמחת תורה, תשפ"ד, שכבר רואים לזה פרעות תשפ"ד, אנחנו רוצים להגיד כמה נקודות על הדבר הזה. הרבה נשמות יקרות מאוד איבדו את חייהם במאורעות הנוראים האלה. וכמובן שקדוש ברוך הוא ינחם את המשפחות, את הקרובים ואת כלל עם ישראל בדברים הנוראים האלה שקרו. ראינו שאנחנו לא קשורים ולא מתעסקים בכלל עם בני אדם. צריך לדעת, תושבי עזה הם לא בגדר בני אדם. התורה כבר הגדירה, זה פרא אדם. זה לא אדם פראי, זה פרא במלבוש של אדם. ואין צורך להרחיב בזה, היום כולנו רואים את זה. אנחנו רוצים להגיד נקודה בתוך כל המהלך הזה. כל הנשמות שנהרגו בשמחת תורה, כתוב בגמרא, בראשונים, באחרונים, זה נשמות שהם מתו על קידוש השם. וחזל, חכמנו זכרונם לברכה, מפליגים מאוד בגודל המעלה של הנשמות שזכו למות על קידוש השם. זה, הם מגיעים נקיים וטהורים לשמיים. עצם העובדה שגוי הרג יהודי בגלל שהוא יהודי, בפרט שהצטרף פה עניין של מיתות משונות ואכזריות לא אנושית, כל זה, אומנם פה בעולם הזה זה כאב נורא, כאב גדול מאוד, אבל אנחנו צריכים לדעת, הנשמות האלה זכו למות על קידוש השם. וכתוב בגמרא בכמה מקומות, על זה נאמר, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.